ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר הקדישנו במצוותיו וציוונו להדליק נר עזרו גם כן לסדר את הרבנות בסידור מדיני הגון על ידי הרבנות הגלילית. מניין לוחמי ירושלים הדליק נר שביעי של חנוכה בבית הכנסת תורת חיים. תורת חיים הוקם בחשוון תרמ"ז לפני 100 שנה בדיוק באזור המוסלמי של העיר העתיקה בירושלים על ידי רבי יצחק וינוגרד. כל תורה ותפילה נשמע כאן עד למאורעות תרצ"ו, אז נעזב. בדרך מופלאה נשמר המקום על ספרי הקודש, על ספסליו ושאר אביזריו, מאז שנעזב לאורך כל שנות השלטון הירדני. מוסלמי מקומי שמר על המקום ומסר אותו לחיילי צה"ל ששחררו את העיר העתיקה במלחמת ששת הימים. סמוך לתורת חיים, מצפון להר הבית, נמצאים שרידיו של מבצר האנטוניה מן התקופה הרומית. במבצר ישב חיל מצב רומי והשקיף על הנעשה בתחומי בית המקדש. יש הסוברים כי כאן, מצפון להר הבית, נצבע גם בימי הסלבקים מצודת החקרא, ובה שהה חיל המצב הנוכרי. דעה אחרת טוענת כי את החקרא הסלבקית יש לחפש מדרום מזרח להר הבית, סמוך לתפר הברור שבחומה. כאן מאחוריי אפשר לראות את החלק הדרומי של החומה, שהוא תוספת הבנייה של הורדוס, ואילו מצפון את הבסיס של החקרא הסלבקית עם סגנון הבנייה המיוחד לאותה תקופה. בחיילים שבחקרא נלחם יהודה המכבי בשעה שטיהר את המקדש, ומאוחר יותר הצליח אחיו שמעון לכבוש את המקום ולהרוס אותו. יום כיבוש החקרא, כ"ג באייר, נקבע כיום חג ביהודה של ימי הבית השני.